אז מה בעניין חוק טל? גם פה יש לי איזו תחושה, אני יודעת, שאתה לא חושב שניתן ליישם שירות לאומי במגזר הערבי. אני חושב שלא. למה? אני אגיד לך, למשל התנדבות... למה שלא תעמדו בתוך החברה שלכם? יפה. אנחנו בתור מתנדבים, אנחנו התנדבנו בכל מחנות העבודה, ואנחנו המצאנו את הרעיון הזה, והיינו מביאים את הבחורים שלנו במחנות קיץ להתנדב בעבודות למען הציבור. אבל החוק הזה הוא לא בשביל לתת את השוויון לבחורים הערבים. ההבדל הוא שבחורי הישיבות הם יושבים, לומדים ומקבלים קצבה. הבחורים הערבים הם עובדים ומקבלים שכר, משכורת. הבחורים הערבים כבר מגיל 16, 17, 18 עובדים עובדי בניין. מה שהם תורמים למדינה, מי שבנה את הבורסה ברמת גן, ומי שבנה את עזריאלי, זה הבחורים הצעירים הערבים. במדינה העברית זה עבודה ערבית. בדיוק, והם מקבלים את שכרם. ואם נשווה את הקצבה שמקבלים החרדים ואת השכר, עבור הזיעה שלהם שמקבלים הבחורים הערבים, זה כמעט אותו דבר.